בעברית אתכם, שמשמור עליכם, שבעברך אתכם, אני אזכו לחיים טובים, ואותו צדיק יקר, שמשמור עליכם, אני אמר. רינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשינו טוב ידענו, מעשינו תמינו, אני מיהו, אני מיהו עינינו, קום לחי העולמים. אין מקורים עליהם ועד עשו של התשובה ושתום בתורה שבת את אדוני אלוהיך ושמעת בקולו ונראה שלנו וכירו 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 חפותינו ורען שמך יהיה רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם יחוד קדושה ברוך שמו. דחילו אורחים אורחים ודחילו יורדי שמותי ותודה בזה הקדושה של מישהו מכל ישראל. ראינו עמד עוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננו עלינו מעשה ידינו כוננו ענו ליה וליה עינינו כל לחי העולמי שבוע טוב לכולם, שדי יברך את כולם, לחיים טובים, שפע גדול, ברכה, הצלחה, פרנסה, בריאות, זיווגים טובים, זרע של קיימא, סייעתא דשמיא הגדולה, נזכה ללמוד תורה לשמה, להגדיל תורה ולהאדירה, להרבות גבות שמיים, ויתגדל ויתקדש שם רבה, על ידינו, על ידי זרע. ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, שענו אנחנו באבותינו ואנשי ביתנו והרינו מתחרטים חרטה גמורה והרינו מקבלים עלינו בעזרתך יתברך מצוות עשה של התשובה כמו שכתוב בתורה ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו עוזרנו אלוהישנו על דבר כבוד שמך והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך והינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו אנו ליה וליה עינינו הכל לחי העולמים ונחך אדוני תמיד והשביע בצחצחות נפשך ועצמותיך יחליץ, והיית כגן רבי וכמוצא מים, אשר לא חזב ומימיו, ובנו ממך חורבות עולם, ומוסדי דור ודור, תקומם וקורא לך גודר פרץ, משובב נתיבות לשבת. תשכב בשלום ותישן בשלום, עד בו מנחם משמיע שלום, ואתה לך לקץ ותנוח, רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה, אשת מרן, הרבנית מרגלית יוסף, את העמדו לגורלכם לקץ הימין ויהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה ועל ידי זה יושפע שפע רב לנפש רוח ונשמה של רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה והרבנית מרגלית עליה שלום עליהם השלום זכותם יגן עלינו ועל כל עמו ישראל אמן ואמן בעזרת השם יתברך אחים יקרים אני התחלתי את השיעור מוקדם, כי אני אצטרך לצאת לצפון, יש איזה עיכוב, בדרך כלל השיעור הוא מ-10 וחצי, בלי נדר רבע ל-11, עד 12 וחצי, 1 בלילה, שעתיים לומדים הלכה למעשה, בדברי רבנו עובדיה, עליו השלום, זכותו יגן עלינו, אמן. אז אנחנו בעזרת השם הקדמנו, סייעתא דשמיא, יפה שעה אחת קודם, עדיף בסייעתא דשמיא, מאשר לפספס את הקביעות שלנו, את העתים, כל מוצא שפה על הציון הקדוש, בעזרת השם יתברך, שבוע טוב לכולם, אליהו הנביא זכו לטוב, אל שדי יברך את כולם, לחיים טובים, שפע ברכה ופרנסה טובה ומזל טוב, לסייעתא דשמיא, בורא עולם ישרוף את מלכות הרשעים עם זרע עמלק והחיסונים ביחד, אמן, וירפא את כל עמו ישראל רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן. בעזרת השם יתברך. אנחנו נחזק את עניין לימוד התורה. אנחנו נחזק את עניין עסק התורה הקדושה, כמה צריך להשתדל, לעסוק בתורה ולמסור נפש על התורה הקדושה
שאין דבר גדול יותר מלימוד התורה. לימוד התורה עולה על הכל. אם אדם רוצה לעשות נחת רוח לבורא יתברך, יקבל על עצמו בעזרת השם יתברך עול תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. ביטול תורה כנגד כולם. גם אותו דבר. זה לעומת זה ברא אלוקים. תלמוד תורה כנגד כל המצוות. יש אחד הולך עכשיו לעשות שילוח הקן. שילוח הקן מצווה גדולה מאוד. הקדשנו לזה שיעור, כמה שיעורים. שכל אדם ייזהר מאוד לעשות מצוות שילוח הקן, שהחיים של האדם תלויים במצווה הזאת. ורבנו ארי הקדוש כותב, מביא רבי חיים ויטל בשערי קדושה, שרבנו ארי כותב, מי שלא עשה מצוות שילוח הקן, אם הוא לא עשה גלגול שעבר, הוא יחזור בגלגול. רחמנא ליצלן, כמו האדם שגזל, שהוא חסר, שהוא צריך להשלים את התיקון שלו. לכן אדם ייזהר מאוד לקיים מצוות שילוח הקן, לקיים מצוות כיסוי דם באפר, בעזרת השם יתברך, כתיבת ספר תורה, יהיה שותף לפחות בעזרת השם, מצוות כתיבת תפילין ומזוזה, כל תרי"ג מצוות בעזרת השם יתברך, חייב לקיים את כל המצוות, ועל ידי זה זוכים להשלים את עצמנו. לכאורה, אבל אדם מה יגיד? הרב, אני לומד תורה. תלמוד תורה כנגד כולם, אני לומד תורה. מה הבעיה? כתוב, הוא נשלם אפרים שפתנו. אני יושב לומד מצוות שילוח הקן, בורא עולם מעלה עליי הכתוב, כאילו קיימתי מצוות שילוח הקן. זה לא נכון. זה לא נכון, למה? כי כותב רבי חיים ויטל בשערי קדושה מפורש, בשם רבנו ארי, מצווה שאדם יכול לקיים אותה למעשה, אנחנו לא אומרים, הוא נשלם אפרים שפתנו. אנחנו סוגרים את הגמרא, השם ישמור עליכם ויתן לכם ברכה, רפואה וחיים, אמן. סוגרים את הגמרא, הולכים מקיימים מצוות שילוח הקן וחוזרים לגמרא. כמו שאומר הרמב״ם, מצווה שאין מי שיעשה אותה. עכשיו המצווה הזאת מוטלת עליך. וזה חיוב, זה יש ציווי עליך. כל אדם ואדם חייב לקיים המצווה הזאת, ולכן אדם חייב לסגור את הספר, ילך, יקיים את המצווה ויחזור לתלמודו. כך כותב מרן, שולחן ערוך. הרמב״ם, זה הלשון של הרמב״ם, הדיוק ברמב״ם. סוגר את הגמרא, סוגר את את הלימוד, מה שהוא לומד, אם זה משנה, גמרא, מקרא, הלכה, מה שאדם לומד, סוגר, הולך, מקיים את המצווה וחוזר בעזרת השם יתברך לתלמודו. אבל הרבה אנשים לא מבינים מה זה לימוד תורה. תגיד לאדם, בוא נעשה איזה מצווה, בוא אני ואתה נלך נעזור עכשיו לאיזה זקן, איזה מצווה גדולה, זה חסד בגופו, בממונו, אמת, זה דבר גדול. בוא אני ואתה נלך עכשיו ונקיים מצוות שילוח הקן. בוא נלך אני ואתה בעזרת השם יתברך ונזכה להניח תפילין לאיזה יהודי, נעמיד איזה דוכן באיזה מקום ויניחו תפילין. הכל זה מצוות גדולות ואדירות, אבל תדעו לכם אחים יקרים, אין למעלה מעסק התורה, אין למעלה מעסק התורה שמשמור עליכם. ותלמוד תורה כנגד כולם בעזרת השם יתברך. שאדם עוסק בתורה, מתבטלין מעליו כל הגזרות הקשות והרעות. אומר הקדוש ברוך הוא, האיש הזה שלי, האדם הזה שלומד תורה, כך כותב רבנו עובדיה בשו"ת יביע אומר, בורא עולם מצביע עליו ואומר, הזה שלי. ומאן דנתיר עוד ברית קודש, ידוע פשט הדברים שזה הברית, שמירת הברית, שמירת היסוד. שאדם נזהר, רחמנא ליצלן, שלא לפגום ולא לקלקל ביסוד, אז הקדוש ברוך הוא אומר, קודשה בריך הוא נתיר לה. אומר רבנו עובדיה, מאן דנתיר עוד ברית קודש, זה הולך גם על עסק התורה. מאן דנתיר עוד ברית קודש, מי ששומר על עוד ברית קודש, שהתורה, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, שזה בני וביניכם אותי לעולם. עסק התורה, קודשה בריך הוא, ראיתה וישראל חדו. קדוש ברוך הוא, עם ישראל והתורה זה חד. מי שעוסק בתורה הוא ממש עוסק באלוקות. נדבק באור אין סוף ברוך הוא. ולכן צריך לדעת שלימוד התורה עולה על הכל. אין מצווה יותר גדולה בעולם מעסק לימוד התורה. אין יותר מזה בעולם. השם ישמור עליכם. בסייעתא דשמיא, השם ישמור עליכם וירפא את כולם. שיהיה רפואה שלמה לכולם, רפואת הנפש ורפואת הגוף. לימוד התורה, אמרו חז"ל, לכל בשרו מרפא. שאדם שומע דברי תורה ומתרפא. זה מרפא, לכל בשרו מרפא. אין יותר טוב, בעזרת השם יתברך, אין יותר טוב מלימוד התורה, שזה עולה על הכל, ומי שיזכה לקבוע עיתים לתורה, יזכה להינצל מחבלי משיח, מכל הצורות, רחמנא ליצלן, מכל הצרות, מכל הבעיות, והוא רחום מכפר עוון.
אלי יזרוק את הפלאפון גם, בעזרת השם יתברך. חייב, חייב, בעזרת השם, שיהיה הכל כמו שצריך, בעזרת השם יתברך, השם ישמח אתכם, אמן. אמן, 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 כן יהי רצון, אשריך. בעזרת השם יתברך, ובסייעתא דשמיא, עסק לימוד התורה. אז אמרתי, נאמר כמה מילים בסייעתא דשמיא בעניין לימוד התורה. חז"ל אמרו, גמרא במסכת שבת, בדף ל"א, אמר רבא, בשעה שמכניסין אדם לדין, שואלים אותו, קבעת עיתים לתורה. כן, קבעת עיתים לתורה. קבעת עיתים לתורה, היום ראיתי בבן איש חי חידוש, פעם ראשונה ראיתי את זה. קבעת עיתים לתורה, עיתים זה שתי זמנים. בשוכבך ובקומך. זמן שכיבה וזמן קימה. קבעת עיתים לתורה, שני עיתים. איזה עיתים? עת ביום ועת בלילה. אדם מחויב ללמוד תורה גם ביום וגם בלילה. פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, שני וחמישי, לא. כל יום אדם חייב ללמוד תורה, גם ביום וגם בלילה, השם ישמור עליכם, אמן. זאת אומרת שכל יהודי, בן איש גדול, בן איש נשוי, בן צעיר, בן מבוגר, רק אחד פטור מלימוד התורה. מי זה? מי פטור? חוץ מאישה. גם היא לא פטורה, כי היא חייבת ללמוד. היא חייבת ללמוד את הדינים שקשורים אליה, הלכות שבת, אישה, הלכות בשר וחלב, כבוד הבעל, כיבוד הורים, טהרת המשפחה, חינוך הילדים. מי שמת, מי שמת ומי שעונן, יפה, חזק וברוך. אדם שנפטר מן העולם הוא פטור מללמוד תורה. גם קטן חייב, חייב אביו ללמדו תורה, קטן שהגיע לגיל חינוך, חייב אביו ללמדו תורה. מי שמת לא עלינו לא עליכם, פטור. כך כותב הרמב״ם, בן עשיר, בן עני, בן בעל איסורים, בן אדם שהתבגר זקן, מבוגר, כולם חייבים בעסק לימוד התורה, וזה הדבר הכי חשוב בעולם. על מה אבדה הארץ? על עזבם, על עוזבם את תורתי. אמר הקדוש ברוך הוא, על מה אבדה הארץ? על עוזבם את תורתי, שעזבו את התורה הקדושה. יש בזה עוד פירושים, שלא ילכו בתורה תחילה, כן, יש בזה עוד פירושים, אבל על מה עבדה הארץ? למה הארץ נאבדת לא עלינו לא עליכם? למה גזרות קשות ורעות? למה אסונות? למה צרות? למה מחלות לא עלינו לא עליכם? בגלל אבון ביטול תורה. מה יותר חמור? ביטול תורה או אשת איש? מה אתם אומרים? מה יותר חמור? ביטול תורה או אשת איש? ביטול תורה עוזר על בטלה? ביטול תורה או גויה? מישהו שאל את זה. באמת? שהכל חמור מאוד, אלה עבירות חמורות מאוד, שאין לאדם חלק לעולם הבא. אם אדם נכשל עם אשת איש והוא לא עשה תשובה אמיתית, אין לו עולם הבא, הוא מאבד את זה. אדם שרגיל באבון זרע ובטלה והוא לא עשה תשובה אמיתית, הוא מאבד את זה. אבל תדעו לכם, כמה חמור מאוד אבון אשת איש, אבון זרע ובטלה, אבון גויה, ביטול תורה יותר חמור. זה אמת. תביא ראיה הרב, כתוב, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, כן? ויתר הקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, ויתר הקדוש ברוך הוא על אבון גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, שזה ייהרג ואל יעבור. ויתר הקדוש ברוך הוא על אבון גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ולא ויתר, הכוונה מוותר. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו המעיים שלו. קודשא בריך הוא לא מוותר לאף אחד. קודשא בריך הוא אוהב את כולנו ומצפה מכולנו שנחזור בתשובה שלמה. נכשלנו בעבירות? בורא עולם אומר, אני מבין. בראתי יצר הרע, בראתי מלאך המוות, בראתי נחש, הבנתי שנכשלת, הבנתי שנכשלת. אבל תעשי תשובה, תעשה תשובה. אחותי יקרה, נכשלת בעוון הנידה, נכשלת בחוסר צניעות, תעשי תשובה. אח שלי היקר, נכשלת ביסוד, בקדושה, נכשלת בעיניים, ראית ראיות אסורות, תעשה תשובה. ואין לך דבר העומד בפני התשובה, לכל יש תשובה. אבל רק מה? הקדוש ברוך הוא אומר, הבנתי, נפלת, יצר הרע הוא רע, בראתי שטן, בראתי משחית, בראתי לו תורה, תבלין. שאדם שעוסק בתורה, היצר הרע נמסר בידו. כך אמרו חז"ל, יצר הרע נמסר בידו. כן? כך כתוב. לכן כתוב, ושמתם את דברי אלה, אומרת הגמרא במסכת קידושין, ושמתם את דברי אלה, ושמתם, רש"י הקדוש, הגמרא אומרת, שמתם. שמתם. ושמתם, שם, גלולה, רפואה, שמתם. זה שם תמים שמרפא לכל חולי.
סם תמים שמרפא לכל חולי. ולכן בסייעתא דשמיא, זה לא החיסונים האלה שאומרים לכם חיסונים שזה בריא וזה יציל חיים וזה יסלק את המגפה, זה לא יסלק את המגפה וזה לא יירפא. אנשים לוקחים את החיסונים האלה ומתים מהחיסונים האלו. אנשים לוקחים את החיסונים האלה, מתעברים ונשארים עם שיתוקים ועם כל מיני חולאים קשים, רחמנא ליצלן, והוא רחום מכפר עוון. אל תשמעו מי שאומר לכם לקחת את החיסון, תדעו לכם שהוא לא יודע מה שהוא אומר. הוא לא יודע מה שהוא אומר, שיביא ראיות. אני תמיד אומר, תביא ראיות. כל מיני, אמר הרב ההוא, תעשה את החיסון. צריך לעשות את החיסון. מה הדקירה קטנה של מחט? כן, שאלו את הרב מוצפי שיחיה. הרב, לעשות את החיסון, אמר כן. אמרו לו, אבל אנחנו חוששים מזה, מפחדים. אמר, אין לכם מה לחשוש. מה יש לחשוש? זה מחט, זריקה קטנה וזהו, נגמר. זריקה קטנה ואתם מתים. לא נגמר, רחמנא ליצלן. מחילה מכבוד הרב. פוק חזה עמד דבר. צא, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם יעצור את המכה הזאת. שיצאו הרבנים שאומרים לעשות את החיסון ויראו מה קורה לאנשים בשטח. זה היום ונורא. היום ונורא, עושים בנו ניסויים כאילו אנחנו עכברים. חסר גויים לעשות ניסויים? בניסוי כזה, בכפייה כזאת, רחמנא ליצלן, רואים גם אנשים עושים את החיסון השלישי והם חולים קשה. עושים את החיסון השלישי והם מתים, לא עלינו, לא עליכם. אז היום ונורא, הרב שאומר ללכת לעשות את החיסון, מכילה מכבודו אלף מכילות. אנחנו מנשקים את האפר שהוא דורך עליו ולא מקבלים את דבריו לעולם. למה? כי הרב לא יודע מה קורה בשטח. מכילה, אני בשטח, אני בורא עולם יעיד עליי פה בציון הקדוש של רבנו עובדיה יוסף. אני אומר לכם, ים אנשים פונים אליי. הרב, דוד שלי מת, הרב, אמא שלי חס ושלום, אבא שלי מת, לקחת חיסון, הרב, אני אומר לך מה שאתה אומר, אני רוצה לנשק אותך דרך המסך. כך אומרים לי אנשים, שפתיים יישק. וכשאני שומע הרבנים שאומרים ללכת לעשות החיסון, זה אני מזדעזע, אתה לא יודע מה קורה לי בגוף. זה היום ונורא, החיסון הזה מוות. החיסון הזה מוות. לא לגעת בחיסון, לא להתקרב לחיסון. רבנים שאומרים שהחיסון הוא טוב, הם לא יודעים מה שהם אומרים מכילה. יש רבנים אחרים שאומרים לא לעשות החיסון. מה, הרב דוב קוק מדבריה, הוא לא יודע מה זה חיסון? הוא אומר, תברחו מהחיסון. הרב יעקב עדס, צדיק יסוד עולם, לא יודע מה זה החיסון? אל תתקרבו לחיסון, רחמנא ליצלן. לא לעשות חיסונים זה מוות. אנחנו לא עושים שום מחלוקת. מי ששמע אותי אמר לי, מה הרב, אתה עושה מחלוקת? איזה מחלוקת? אנשים מתים, איזה מחלוקת? מה מחלוקת? אנשים שומעים והולכים לעשות חיסון ומתים. אז מישהו אמר לי, אבל טוב שהם מתים, מה, הם מתים על קידוש השם? אמרתי לו, תגיד לי, אתה חמור? איזה קידוש השם? אוי ואבוי, במה קידוש השם? לשמוע לחכם למות? אוי ואבוי, החכם גם ייתן את הדין על זה. מי שימות מהחיסון, אותו רב שאמר לו ללכת, זה על הראש שלו, רחמנא ליצלן. זה על הראש שלו, זה היום ונורא. אוי ואבוי, בשטח, תכלס, אנשים מתים, אחים יקרים. תכלס, תופעות לוואי נוראויות, זה נורא והיום. נורא מאוד. החיסונים האלה זה מוות, זה רעל, מכניסים את הרעל ללב. זה גורם לקרום הלב, לדלקת בשריר הלב, זה גורם לקרום המוח, דברים מאוד קשים. מאוד קשים, נשים מעוברות הפילו את העוברים שלהם. רחמנא ליצלן, ילדים מתים, רחמנא ליצלן. ואנשים מתים, הם אומרים לכם, מתים מהקורונה, זה לא מהקורונה, שמשמור עליכם, אין קורונה. זה לא קורונה, זה הנגיף קיים, אז אין קורונה. לא שאין, אין מוות מקורונה, יש מוות מחיסון. נדיר מאוד שאדם מת מקורונה, זה כמו השפעת. אז בגלל השפעת הזאת תלך תחסן חצי עולם? אוי ואבוי. ובטח לא את עם ישראל, לא תעשה עלינו ניסויים. לכן אלף מכילות מהרבנים, השם עליהם יחיו לעולם. בא אליי עכשיו תלמיד, הוא אומר לי, הרב, שמעתי את רבי ישעיהו פינטו שיחיה, שאמר לכו להתחסן, חס ושלום. מכילה, הרב רבי ישעיהו פינטו לא יודע מה קורה בשטח. מי שאומר להתחסן, הוא לא יודע מה קורה בשטח. אני אומר לכם, אני יוצא מהבית. מוצא, שהנה עכשיו אני יוצא מהבית, עד יום שישי, עד לקידוש. אני כל היום בכל הארץ, מבאר שבע, בסייעתא דשמיא ואילת ודימונה, עד לנהריה. אני בכל הארץ, אני לא חוזר הביתה, אני אומר לכם. ואני שומע ורואה מקרים, אני לא מאמין, אני הולך לאנשים הביתה. אני רוצה לראות את זה. אני לא מאמין, ואני יושב עם אישה אלמנה שבעלה מת. בעלה מת מהחיסון השלישי, רחמנא ליצלן. היא בוכה לי, אומרת לי הרב, בעלי מת מהחיסון. בעלי היה אדם בריא.
זה אמת, עושים שואה פה בארץ הקדושה הזאת. זה היום ונורא. היום ונורא. תכלס, רבנים לא יודעים מה קורה בשטח. אני מדבר על הרבנים שאומרים להתחסן. אני לא מדבר רבנים שאומרים לא להתחסן. כל הבדצים, תדעו לכם, כמעט כל הבתי דין, כל הבדצים בארץ, מפורש לא להתחסן. כולם פה אחד, מודיעין אלית, הייתי כמעט כל הבדצים. כל הבדצים חקרו את הרופאים, הביאו רופאים, חקרו אותם, הרופאים אומרים, החיסונים זה מוות. חיסון הזה מוות, לא להתקרב לעולם לחיסון. אני אוהב אתכם, אחים יקרים, אנשים מתים, אנשים חולים, אנשים מקבלים כל מיני התקפים, מגיעים לבתי חולים במצב קשה מאוד. לא להתקרב, אני מתחנן אליכם, אני רואה את זה בעיניים. מי שאומר לכם להתחסן, תדעו לכם שהוא לא יודע מה שהוא אומר, אין כוונה רעה חס ושלום. אף אחד לא רוצה לפגוע בנו, אבל חס ושלום, חס ושלום להתקרב לחיסונים האלו, החיסונים האלה מוות. והשם עדי בשמיים שאני עובר מבית לבית לאנשים, ואני רציתי גם לצלם, אבל אנשים מתביישים, לא רוצים לדבר. יש כאלו כן רוצים, יש כמה סרטונים חשובים שתכף יעלו בעזרת השם יתברך, שאני מראיין כל מיני אנשים וכולי בבתים שלהם, אנשים בריאים מתים. אנשים בריאים מתים. תזכרו את הדבר הזה, רחמנא ליצלן. והוא רחום מכפר עוון. לכן תדעו נאמנה, בסייעתא דשמיא. אני רואה בעיניים, אני יוצא מהבית, מוצא שבת, עד יום שישי לקידוש, אני בכל הארץ שיעורים ודרשות, בריתות וחופות. אני אומר לכם, זה שואה, זה היום ונורא החיסונים האלו, זה מוות. זה היום ונורא, נשים מעוברות מפילות, רחמנא ליצלן, אנשים נהיים, רחמנא ליצלן, כל מיני מחלות משותקים, לא עלינו, לא עליכם. הנה, אתמול היינו בסייעתא דשמיא, היינו באירוע. חיתנתי זוג, קידשתי זוג, בסייעתא דשמיא, לפני יומיים. חיתנתי זוג, בא אליי רב מלצרים, צולע, מתנדנד, צולע, רב מלצרים, אדם בריא, צעיר. אמר לי, הרב, אני מתחנן אליך, תפיץ את זה, הרב. שתי הרגליים, רגל אחת כמעט משותקת, והרגל השנייה, השם ישמור ויציל. והוא רחום מכפר עוון. זה היום ונורא. אלף מחילות מהרב הזה ומהרב הזה. אנחנו שומעים לבתי דין בארץ, לבדצים, שהם אומרים, חקרו את הדברים, היו אצלהם רופאים נאמנים ירי שמיים, ואומרים מפורש, לא להתחסן. לא להתחסן, החיסון הזה מוות. זה הכל נקודה. שלא יהיה לכם צל של ספק. אני אעשה, אבל הרב הזה אמר, והרב הזה אמר, לא לעשות. ואמרתי, תמתינו בסבלנות, הרי זה ניסוי. עושים בנו ניסוי בכפייה. כל העניין הזה של התו הירוק וכל הכפיות שהם עושים, רק כדי לדחוף את האנשים לעשות את החיסון, זה היום ונורא. עוד מעט החיסון הזה יתפוצץ בעולם, ויהיה קשה מאוד. יהיה היום ונורא מה שעומד לקרות. אני אומר לכם נאמנה, היום ונורא. אלפי רופאים, 40 אלף רופאים ומדענים צועקים, החיסון מוות. לא להתקרב לחיסון הזה, והם גם מוחקים את כל את כל מה שאומרים, את כל החוות דעת וכל מה שמספרים על החיסון, לא נותנים לאנשים גם לראות את מה שקורה. כן, הבריאות המוות העולמי הזה, השם ישרוף את זרע עמלק, הם מוחקים את זה. הם גם לא אומרים את האמת. הם לא מדווחים על התופעות לוואי, הם גם מעלימים מהחכמים. אמרתי, החכמים צדיקים, מביאים להם רופאים שמנגנים את הקורונה הזאת, והם בלבלו ועושים את מה שעושים. מי שלא אומר לעשות חיסון, מי שאומר לא לעשות, לא מביאים אותו לפני החכמים. מביאים להם רק את הרוצחים עם מחשימם. ולכן זה היום ונורא הכי מקרים, ומי שלוקח את החיסון שידע עד 5 שנים, 6 שנים, מי שעשה את זה, מי שעשה והמציא את החיסון, זה הדוקטור הזה, מאלון הזה, מי שעשה את החיסון הוא מעיד שבין 0.5 שנה עד 5-6 שנים אדם ימות, לא עלינו, לא עליכם. מי שעשה את החיסון כמובן יקבל על עצמו להתחזק בעזרת השם. זאת התורה, ושמתם את דבריי אלה. שמתם, אל תקריא ושמתם, אלא שם תם. זה שם תם. מה זה שם תם? רש"י הקדוש אומר שזה גלולה, זה רפואה שאינה צריכה לשום רפואות. זאת אומרת, הפוך בה והפוך בה, דקולה בה. הכל נמצא. לכן אדם יקבל על עצמו לימוד תורה, יתחזק בעסק התורה, ודאי שהתורה היא הגונה מגנה ועצו למצלה, בעזרת השם יתברך. ולא לשמוע לכל מי שאומר, מחילה מכבודם זה טעות נוראה. היום ונורא, כי הרופאים מושחתים. חז"ל אמרו, הטוב שבנשים לגיהינם, הטוב שברופאים לגיהינם, רחמנא ליצלן. הטוב שברופאים לגיהינם, זה בדיוק יתקיים על אחרית הימים.
זה בדיוק, וגדולים, זקנים מקובלים פה בירושלים מתלחששים, שזה הגוג ומגוג האחרון. זה הגוג ומגוג, זה המחת, המחת הזאת שהורגת מיליונים, רחמנה ליצלן. וזה הורס את כל המערכות בגוף. וזה מביא, רחמנה ליצלן, חולאים רעים על האדם. לכן, אחים יקרים, השם עליכם תחיו לעולם. לא להתקרב לחיסון, לא לעשות את החיסון, לשמור על עצמכם. בעזרת השם תלמדו תורה, תתחזקו, בנות ישראל ילכו בצניעות. בעזרת השם יתברך, ובני ישראל ישמרו, הבנים ישמרו על הברית, על הקדושה, ילמדו תורה, יתחזקו, ישמרו את השבת כהלכתה כמו שצריך. במקום שהרבנים יחזקו אותנו עכשיו, מי שאומר, כן? לא כל הרבנים אומרים לעשות החיסון. כל הבדצים, כמו שאמרתי לכם, כל מי שאין לו יד במלכות הרישה הזאת, מי שלא נמצא שם, כולם פה אחד, הכל ברור. כולם פה אחד, הכל ברור להם, שלא עושים חיסון. מי שנמצא סביב כל הרחמנה ליצלן, אז מה לעשות? מה לעשות? מביאים להם את הרופאים המושחתים, זרע המלא, כתוב שברופאים לגיהינם, והרופאים האלה אומרים להם, חייב לעשות את החיסון, ואם יעשו את החיסון, המגפה תיעלם ותלך מפה. המגפה לא תלך מפה, המגפה לא תיעלם. צריך לדעת, זה לא זה. החיסון הזה הוא בכלל לא מרפא מקורונה. אנשים שחוסנו שלושה חיסונים, הם חולים במצב קשה. וכמו שאומרים לכם תמיד, מי שלא חוסן ואנשים מתים ולא חוסנו, אתם יודעים מה זה לא חוסנו? לא חוסנו בחיסון השלישי. שתי חיסונים הם כן קיבלו. וזה הביא להם את המחלה. כי בורא עולם, מלך העולם, נתן בנו חיסון טבעי, שאנחנו נתגבר על כל החולאים בעולם. רק להחזיק בתורה הקדושה שיגון למגנה ועצו למצלה. נחזיק בתורה והחיסון שיש לנו בגוף, זה החיסון הכי חזק בעולם, אחים יקרים. צריך להגיד, תאכלו בריא. תאכלו בריא, זה הכל. תברחו מסוכר, תברחו מכל השמן, מכל הזוהמה. תשמרו, כן, בעזרת השם ידבר, תשמרו על עצמכם, תאכלו בריא, תעשו את ההתעמלות, כמו שאומר הרמב״ם הקדוש, לא תהיו חולים לעולם, השם ישמור עליכם. ואני אומר לכם שאני רואה דברים בעיניים, אני הולך מבית לבית, בכל הארץ. מדברות איתי נשים אלמנות, הנה מחר אני אצלם את זה, מחר אני בבית, אישה אלמנה התקשרה, בוכה לי בטלפון, היא אומרת לי, הרב, רצחו את בעלי, הרב, עשו לו את החיסון השלישי, הוא קיבל דום לב, הוא היה אדם בריא, הרב, הוא לא חלה בכלום, הרב, אני מתחננת, תפרסם את זה, אני מוכנה להצטלם, מחר בעזרת השם יתברך בגבעת שמואל, אני אצלם, מצלם אותם בעזרת השם יתברך, אישה בוכה, בעלה בריא, רצחו אותו, השאיר יתומים, רחמנא ליצלן. אז אם רב פלוני אומר רק זריקה, כולה זריקה, על מה אתם מרעישים? מה זה מה אתם מרעישים? הזריקה, זריקת המוות. זו זריקת המוות. השתבח הבורא בכל העולמות. לכן, אריק היקר, השם ישמור עליך, לך תעשה גם בסייעתא דשמיא, רגע, קבל על עצמך קבלה גמורה, בעזרת השם יתברך. לאכול בריא, לעשות את ההתעמלות, בעזרת השם יתברך, ולא להתקרב לחיסונים. ואין מה לפחד. קורונה זה משמיים. קורונה משמיים, ברור להם ירפא אותנו בעזרת השם יתברך. הכללה הזאת שהם הביאו אותה, עם אח שימה, מה שהם ישרוף את זה, רעמלק זה משמיים. אבל להכניס את החיסון בידיים לגוף, זה להתאבד. זה להתאבד. לכן, אחים יקרים, בעזרת השם יתברך, כל אחד ישמור על עצמו, ישמור על ההורים שלו, על האחים שלו. אני אומר לכם, כבר ברוך השם אנשים שמים לב. כולם יודעים, השם ישמור עליכם. כולם יודעים את האמת, ברוך השם, האמת יוצאת. שכל מקום, בבאר שבע מתו מחיסונים הרבה אנשים. ברעננה, בכפר סבא, בנהריה, בעכו, בחיפה. כבר זהו, יש לזה קול. כבר לא צריכים את כל אלו שמצפצפים, לכו לעשות חיסון. לא צריך את הדיבורים האלה. כבר רואים אנשים מתים, אף אחד לא שומע לזה. רק אני אומר לאלו שעדיין לא יודעים, וחושבים שאם אני לא אעשה את החיסון, אז אני עובר על דעת תורה. לא, אתה לא עובר על דעת תורה. אתה מקיים דעת תורה. איפה דעת תורה? כל הבדצים, כל הבדצים בארץ, של הרב ווזנר, קרליץ, ובמודיעין אלית, הבדץ הספרדי של הרב ניסים עטיה, אב בית הדין הבדץ הספרדי, הוא חקר את הרופאים, הוא אמר חס ושלום להתקרב לחיסון. אמרתי לו, הרב, נצלם אותך, הוא אמר לי, תצלם אותי, סגרו לי את הבית דין. אמרתי לו, יסגרו 1,000 בתי דינים, ונציל את עם ישראל, נציל את עם ישראל מהחיסונים האלו. והוא רחום יחפר אבון. אחים יקרים, השם ישמור עליכם. השם ישמור עליכם ויחזק את כולם. אנחנו פה כולנו נתחזק בתורה ויראת שמיים. לא רוצים חיסונים. איפה בורא עולם? רבי נחמן מברסלב אומר, הרופאים האלה רוצחים. הרופאים האלה רוצחים.
שיזהר באחרית הימים לא יתקרב לרופאים. הרופאים רוצחים, לא להתקרב לרופאים. מי שצריך רופא ישלח לי הודעה. ישלח לי הודעה, אני מוכן לעזור, קיבלתי כבר ברוך השם הרבה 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 רופאים יקרים, מספרי טלפונים שמוכנים לעזור, השם ישמור עליכם, וילך לרופא פרטי בעזרת השם. רופא פרטי יגיע אליכם גם. כמו שאמרתי, אפשר לתת לו כמה שקלים, בעזרת השם יתברך, יגיע רופא פרטי לבית ויטפל בכם נאמנה כמו שצריך. אנשים מורדמים, מונשמים, רוצחים אותם. רוצחים אותם, אתם לא יודעים כמה נלחמתי עם משפחות שיוציאו את החולה שלהם מהבית חולים. והצלחנו והוציאו והתרפא ועומד על הרגליים ובריא והכל טוב. תודה לבורא עולם, מתגדל והתקדש שם רבה. אני אומר לכם נאמנה, אחים יקרים, בשם גדולי הבדצים, הבתי דין, שאסור לעשות את החיסון הזה. החיסון הזה מוות. איך אישה בריאה הולכת להכניס את החומר הזה לגוף? איך אישה בריאה הולכת להכניס את זה לגוף? איך אדם בריא הולך מכניס את הרעל הזה לגוף? השם ירחם, השם ירחם, השם ירחם על הפסק הזה. כל יום אני עומד בתפילה, ריבונו של עולם, תאיר את עיני החכמים. אבל איך אפשר עם כל המושחתים שמסביב שם? השם ישמור ויציל, שמסמים את עיניהם של החכמים, לא נותנים להם לראות את זה. כי הרופאים אומרים מפורש, מפורש, החיסון הזה מוות. חיסון הזה מוות, אנחנו לא עכברי ניסיונות. אנחנו לא שפנים. אנחנו העם המובחר של בורא עולם. עלינו לא עושים ניסויים, לא עושים ניסויים. יש הרבה זבל בעולם. לא חסר גויים בעולם שיעשו עליהם. אתם יודעים מה זה גוי מחזיק שלט ואומר אנחנו לא כמו היהודים שפני ניסיונות? אתם מבינים מה קורה פה? השתבח שמו בורא עולם. לכן אחים יקרים, כל אחד יחזיק חזק. ושהחכמים בעזרת השם יתברך, אלו שאומרים, כן, תראו את הבן של הרב יורם אברג'ל, את רבי ישראל, הוא אומר, אני לא יודע, אני לא יודע, מחזיק את הראש. רבי ישראל אברג'ל, הרב, הבן של, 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 של האדם הגדול, צדיק יסוד עולם, הרב יורם אברג'ל, הבן שלו אומר, אני לא יודע איך אדם לומד תורה, לומד גמרא, לומד הלכה, ואומר, לכו להתחסן, אני לא יודע איך יעלה על הדעת בכלל. מה, הם עיוורים? הם לא רואים מה שקורה? הרי יש לנו דין בהלכה, פוק חזה, עמד דבר. בוא תצא ותראה מה קורה. אין לך עיר, אין לך שכונה, שאין שם אדם שמת מהחיסון, תופעות רחמנא ליצלן קשות ביותר. אז מה זה לכו להתחסן? זה היום ונורא. היום ונורא, יעסקו בתורה ויפתחו בבורא עולם, ובורא עולם ירפא. השם יתברך ירפא. החיסון הזה לא מרפא. תזכרו את זה טוב, אחים יקרים. ויש הרבה מה להעריך על זה, יש הרבה מה להגיד, אבל בעזרת השם מי שישמע את הדיבורים הללו יבין שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. בת ישראל תלך בצניעות ולא תפחד, בן של מלך ישמור את הברית ולא יפחד, כי בורא עולם אמר, מאן דנתיר עוד ברית קודש, קודשא בריך הוא נתיר לה. מי ששומר את הברית, בורא עולם שומר עליו. מי שלומד תורה, בורא עולם שומר עליו. איפה הלך כל זה? על מי אתם נשענים? על רופאים מושחתים, על זרע עמלק שמקבלים כסף, מיליארדים של דולרים מפזרים כדי לחסן ולעשות ולדבר את הניגון הזה של הקורונה? אין כלום. כולם כבר יודעים את האמת, אחים יקרים. ולכן כל אחד יקבל על עצמו ללמוד תורה בעזרת השם. ושכל הדרשנים שדורשים, שיפסיקו לדרוש על החיסונים. לכו להתחסן ולבלבל את האנשים ולרצוח את האנשים. אלא ילמדו תורה ויגידו מה הכוח של התורה, מה הכוח של בורא עולם, שהשם מרפא והתורה מרפא. איפה כל זה? לאן זה הלך? אני רואה דרשנים עסוקים, שעות, שעתיים, מדברים, לכו להתחסן, חייבים להתחסן. מי שאומר לא להתחסן, מי שמת על הראש שלו, לא נכון. מי שאומר להתחסן, המתים על הראש שלו. כי אמרתי, חיסון זה בידיים. זה כמו אדם שעולה לגג וקופץ ראש. הוא מתאבד. הקורונה זה משמיים, כל המלכות הרישה הזאת, כל מה שהם עשו ותפרו עם אח שימם, זרע המלאק, זה גם הקדוש ברוך הוא סיבב את הדברים. החיסון זה בידיים, תזכרו את זה טוב. מי שיכניס את החומר הזה ללב, הוא ישלם על זה ביוקר, רחמנא ליצלן. לכן כל מה שאתם יכולים להפיץ את הדברים ולחזק את האחרים, לא לעשות את החיסון. להמתין בסבלנות, ואתם תכף תראו מה קורה בעולם. היום ונורא, וזה כל רגע עומד להתפוצץ. אתם לא רואים מה קורה, הוועדה העיקרית.
הוועדה העיקרית של החיסונים פיתרו אותם. למה? כי הם לא מנגנים את השיר של הקורונה. זה הבלינסקי הזה, לא יודע איך קוראים לוועדה הזאת. ה-FDA כבר אומר לא לעשות. FDA אומר לא לעשות את החיסון השלישי. מסוכן מאוד. לכן בסייעתא דשמיא נתחזק כולנו בעסק התורה הקדושה. נתחזק כולנו בשמירת הברית, הקדושה, הצניעות, טהרת המשפחה, חינוך הילדים בתלמודי תורה. למה לא מדברים את זה? שידברו את זה. זה ישמור על עם ישראל. בכל הדורות כולם, מה שמר על עם ישראל? הקדושה והצניעות ולימוד התורה הקדושה, שמירת הברית, הצניעות של בנות ישראל, זה הדבר הגדול והחשוב ביותר בשמירת שבת. ללמוד הלכה בעזרת השם יתברך. ולא להתבלבל מכל מה שאומרים כל מיני וכולי. לא לשמוע להם, לא לשמוע להם. תדעו, מאחורי כל זה עומדים רופאים מושחתים שמשלמים להם כסף. רחמנא ליצלן, הכל זה כסף. כסף על הדם של עם ישראל, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. בקרוב ממש, בורא עולם ינקום נקמה גדולה בזרע עמלק, ברופאים המושחתים האלו, באלו שמתים את החכמים, רחמנא ליצלן. אז בעזרת השם נתחזק כולנו בעסק התורה, תלמוד תורה כנגד כולם. אמר בורא עולם, התורה שלי בידיים שלכם. הנשמה שלכם בידיים שלי. תשמרו על התורה שלי, אני אשמור על הנשמה שלכם. התורה ניתנה ל-40 יום, יצירת הוולד ל-40 יום. מידה כנגד מידה, אמר בורא עולם, שמרו על שלי, אני אשמור על שלכם. בעזרת השם יתברך, לכן אין יותר גדול מלימוד התורה, השם ישמור עליכם. בסייעתא דשמיא, בעזרת השם בורא עולם, הופע וינשא עלינו לעיני כל חי, ריבונו של עולם, בקרוב ממש, ותושיע אותנו ישועות גדולות, ותציל אותנו מהרופאים המושחתים האלו, ומהפסק האיום ונורא הזה. הפסק האיום ונורא הזה. השם יצילנו לעולם, השם יצילנו לעולם. בעזרת השם יתברך, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שנזכה כולנו לתשובה שלמה. לגזורות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, אתם בריאים, תשמרו על הבריאות, תאכלו בריא, תעשו התעמלות, והרמב״ם מבטיח לכם שלא תהיו חולים לעולם, אחים יקרים, לא תהיו חולים לעולם. ובעזרת השם אני אשתדל להעלות לכם הרבה מפגשים, כל מיני מקומות שאני הולך בבתים ואומרים לי, זה אדם שמת מהחיסון, הוא היה אדם בריא, זאת היא מתה מהחיסון, היא הייתה אישה בריאה, הילדים לא עלינו לא עליכם, השתתק להם הפנים, חס ושלום אדם מרגיש, חס ושלום פרפרים בלב חזקים, כל הזמן הולך לבית חולים, מחזים אותו לבית, לבית חולים מחזים אותו לבית, עד שמת בבית, רחמנא ליצלן. לא טיפלו בו, לא גילו לו את האמת, רחמנא ליצלן. אני אצלם את הדברים, אשתדל להעלות אותם. תכלס בשטח, אין יותר גדול מזה בעולם. פוק חזה, עמד דבר. חכמים אומרים, מי שאומר, שיצא לשטח. שירה מה קורה בשטח. ואנשים, רחמנא ליצלן, השם יצילנו כמו עברים. כמו עברים, והעם המובחר, העם שעבר שואה. איך לא חושבים, רחמנא ליצלן. ולכן אני מברך את כולם, ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. ונזכה כולנו לשנה טובה פוריה, ולהתחזק בלימוד התורה, כמו שאמרנו, תשובה שלמה. אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. בשורות טובות, אני אוהב אתכם, שמרו על עצמכם, תצליחו בכל, אמן.